חמץ פירקתי, גם זה פירקתי! על הגב של אח שלי הוא רוצה שלא מתפרקת! אני פחות חדושה, אבל אני לא עבד את אף אחד! אחד, אני רוצה אותו בחיים! ארבעה ימים בחצה עלינו! לא, רגע, אני פה, עסוק בלברך! אתמול עולה ראש הממשלה ואומר לא תהיה עסקה? על הגב של מי לא תהיה עסקה? על הגב של אח שלי הוא רוצה שלא מתפקד! לא לשבת במסע ומתן! זה אתם לא מפקדים! תפרקת הממשלה! עכשיו! נרדוף אחד אחד עד שתשתפו איתנו פעולה כי צריך להחזיר את כולם! עכשיו! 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 איתי, איתי, רבי, בבקר.